שוב לילה טוב לכם מאזינות ומאזינים. אחת ועוד חמש דקות את המאזינים לרשת בית של כל ישראל. ואנחנו נשמעים כרגלנו בתוכנית בחצי הלילה. פותחים שעה שנייה. מי שפספס את השעה הראשונה ירוויח את השנייה. בזכות השירים שמתנגנים כאן, שעליהם חתום המשורר הפזמונאי דודו ברק. שרה בן יהודה בהפקה, אהוד סטמלר טכנאי השידור, כאן פררה. דודו, שוב לילה טוב לך. לילה טוב ומבורך. בשעות האלה הקטנות של הלילה אתה במצב של כתיבה, יצירה. תראה, אני מתעתד להוציא ספר בעת הקרובה, ואני לא אגיד לך על מה, תהיה הפתעה. אני יכול לנחש. לא, אתה לא תדע. אוקיי. וגם אם תדע, אני לא... לא, בוא נשאיר את זה חסוי. אבל אני מכבד, אבל אתה יודע, הנה, אתה עדיין מחובר לצורת ההתנהלות. לא מגלים, לא מספרים, עד שזה לא יוצא. אני שייך לרשות השידור של פעם, אתה יודע, תקופת ההסתדרות. וכן, כן, אני בהחלט מקובע בעניין הזה. תשמע, אנחנו במקומות, אתה יודע, הפרנויה חוגגת, ואני לא יודע איך זה היום, אני לא מדבר בשם העובדים. אצלך לכל אורך השנים, מאז... אני נולדתי פרנואיד, ונומי שמר גנבה לי את השיר לפני שכתבתי אותו. כן. אבל מהיכרות רבת שנים איתך, לגילוי נאות, אנחנו מכירים שנים, ואתה פועל, אתה אומר פרנואיד, אתה פועל על פי רגש. הרגש אצלך מוביל. לא היום, לא היום. אוקיי. לא היום, אתה באמת שומע את הרגש, אתה צודק. בחלק הארי לא, אני מתכוון שמי שמכיר את האישיות שלך, מעבר לדיסקים, לשירים, לתקלטים ולתוכניות שמזהות איתך, שהתארחת בהן, הרגש אצלך מוביל לטוב ולרע, דודו. אני יודע. וכן, אני שילמתי על זה מחיר גדול מאוד, ואתה יודע מה? לעתים אני ככה אומר, דודו, אתה יודע מה שחטפת את הזץ הזה ממנו שם למעלה, או ממי שלא יהיה, זה יישב אותך קצת. אתה יושב, אתה חושב, וזה נפלא, והפה, אתה שולט עליו יותר מאשר בימים עברו. וטוב, אשר היה היה, אני לא מצר על כך, ואני מאוד מאושר שאני אני. ואם אני אצטרך לבחור בין, בגלגול הבא, בין להיות, אם להיות חתול או דודו ברק, אני אבחר להיות דודו ברק, ובמקום השני חתול. עמיתך למקצוע, זיכרונו לברכה, אהוד מנור, שהייתם נפגשים, הוא תמיד היה חותם את הפגישה בדודו, עזוב, בריאות. תמיד, ואני גנבתי ממנו את המושג הזה, בריאות. כן, אני חושב שהוא אמר את זה לכולם. כן, הוא כנראה ידע מה הוא אומר, אני אהבתי אותו אהבת נפש, לא להאמין, כן? היו מתיחויות של קנאה ו... יצירתית, חיובית. יצירתית, קנה לי מיורם תהר לב. כן? אגב, כן. כן. הכנות הזו באה רק אחרי שנים? הכנות של מה? של, של להגיד לא, את מה שאתה אומר. לא, שנים אני אומר את זה. ודאי. אין מה להתבייש. אני גם אוהב דברים של יונתן גפן. אני חושב שהוא נפלא, ואני גם אוהב דברים של רחל שפירה, שהיא בעיניי אחת ויחידה. ברור קטן, שאתה אומר, אני כן, אני אמיתי, ואני אומר את מה שאני אומר, הקנאה היצירתית, נאמר לאהוד, היא להצלחה, לשירים שהוא כתב, שאמר, איך אני לא חשבתי על הרעיון הזה לשיר? בוודאי שיר כמו חולם בספרדית, הוא שיר גאוני בעיניי. מבריק, ולא האחד, יש לו ים. רק רחל, ממקום... רחל שפירה, השיר הזה על החייל, איך זה נקרא? חייל מכה, חייל... לא, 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 לא. השיר שנורית הירש הלחינה. אוי, די, תעזור לי. לא חשוב, לא חשוב. בשעה מאוחרת. על אותו חייל שהוא אחד ויחיד. אוקיי. כן. בסדר, בסדר. כן, אז זהו. אבל אני אומר, הפתיחות הזו להגיד, כן, יש... לאחד החיילים. לאחד החיילים. הקנאה הזאת, הקנאה החיובית, לבוא ולומר, זה דווקא ממקום בטוח להגיד משפט כזה. נכון, אתה צודק, וקנאה זה אחד מ... לצערנו, מהמרכיבים הדפוקים שלנו, וצריך לדעת להגיד, כן, אני מקנה. כשאמרו לי לא פעם, כשהייתי ילד ונער, קנאה כבר, הייתי נעלב, מתרגז, מגן על עצמי. לא צריך בשביל זה פסיכולוג, צריך רק פשוט לעלות בסולם הגיל, ולהבין שקנאה זה מרכיב שפשוט אפשר להודות בו.
עכשיו, יש קנאה טובה ויש קנאה רעה. נכון, אתה זוכה פרס אקום על מפעל חיים, ולא רק זכית בפרס הזה, זכית להרבה הערכה לפרסים, לערבים משיריך. אתה מרגיש מספיק מוערך? אני חושב שעל ידי הקהל מאוד, ראיתי את זה בעין גב בערב הענק שעשו לי לפני 3 שנים, והיה שם חיבוק של למעלה מ-3,000 איש שעמדו על הרגליים. מי אתה לא מקבל פרגון? אתה יודע מה, אולי לי נדמה, זה שוב הפרנויה האישית. כשנדמה לך שפתאום איזה עורך משמיע אותך, אז אתה אומר, וואו, איזה יופי, ואפילו 2 שירים. פתאום איזה, אתה לא נמצא בכלל. ההוכחה היא באקום, שורה תחתונה אומרים. אני כבר לא בודק, אתה יודע מה, אני, אתה יודע מה, אף פעם לא הפגזתי בהון עתק, וגם לא הייתי במקומות הנמוכים. זאת אומרת, אולי הייתה לי שנה אחת באמת שהיא הייתה שנה שאפשר להגיד וואו, אבל להגיד לך שהרווחתי כמו גדולי הגדולים, לא. דודו ברק, בארסנל שלך יש 400 שירים שהם ההוכחה הכי טובה והכי משמרת, ושירים שהפכו לנכסי צאן ברזל, הם בעצם השגרירים שלך, כי אני יודע שאין לך יחצן, ואין לך מפיק, ואין לך איש תדמית, ומטלפנים ישירות אליך, ואתה עונה בקולך, עם החביבות המוכרת, וזה הדבר הכי נכון. כן, היום כבר פחות, ושוב, אני לא קובל... דו, היינו במקום טוב, בוא נתחיל. לא, אז זהו, אני לא קובל על זה, להפך, אני כל כך מבין את הקולות הצעירים, אני מיד חוזר ברוורס. תראה, אני זוכר שבאתי לוילנסקי הביתה וברטה אשתו אמרה לי, לא, הוא אמר לי, אתה יודע, ברטה אמרה לי שישמיעו שיר שלי היום. אני באותו רגע רציתי למות, ואמרתי לעצמי, דודו ברק, אתה לא תהיה שם. ואם תהיה שם, תהיה בעיה, ואתה יודע מה, אין בעיה. ואם יש יום שלא משדרים, אז לא משדרים. לילה טוב לכם, מאזינות ומאזינים. דודו ברק, הוא האורח שלנו כאן בחצי הלילה.
אני לא חושב, אני יודע, שאבי ואבידן וגם דקלון עולים לבמה ויכולים לסיים הופעה בלי השיר הזה. ונזכיר, יוני רואה החמוד הוא שעל השיר, ואיתו כתבתי המון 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 שירים, בז'אנרים שונים לחלוטין. כן, אנחנו כל מה מדברים שירי ארץ ישראל, אבל... כתבתי איתו את זודיאק, למשל. נכון. כתבתי שזה רוקרי פרופר, וכתבתי יהי רצון, שזה שיר תפילה. ואם יש לך את חברים, ארץ ישראל, עם שייקה לוי, והנה, יש לך את המזרחי הנהדר הזה. ולפני שנים, כשאולי לזמרים הים תיכוניים, ששארו בסגנון ים תיכוני, היו צריכים למצוא את הכותבים הספציפיים, המסוימים, שיהיו מוכנים לעבוד איתם עד כמה שזה נשמע היום מוזר. ואתה דווקא פנית לזמר הים תיכוני. איזו שאלה בכלל? השאלה שאז נשאלה והייתה, אתה יודע, די במקום. אז באמת, כמו שאמרתי לך, עוזי חיטמן, אני מוסיף לזה את אהוד מנור. נכון. ואנוכי. נכון. היחידים. כי זה מזכיר לי את אמא שלי, שאמרה לי, שאלתי אותה למה לא... למה היא לא שלחה אותי לגימנסיה רחביה שהייתה מטר ממני? אז היא אמרה, שלחתי אותך לארלוזרוב, והיא אמרה את זה עם המבטא הפולני שלה, כדי שתדבר בהט ועין, כמו כל ילדי ישראל. כתבת ותרגמת אלבומים לשירים דרום אמריקאים, בולגרים, מרוקאים, ושירי שנות ה-50 וה-60 של ארצות הברית. אפשר להגיד, אפילו תרגמת שירים מיוונית. נכון. ואנחנו לא הזכרנו עדיין שיר ילדים, למה ככה בביצוע טולדנו ועירית ענבי, שזכה במקום הראשון, פסטיבל שירי ילדים, 1970. נכון, הילדים של סיוון, חג יובל, חגיגת אביב, ועוד כהנה וכהנה. נכון, ואני חייב לציין אלבומים נוספים. אני לא טועה, האלבום של דורון מזר, שירת ויבה, כל שירי ה... אלבומים נפלאים שלך, ו... אורי פיינמן עם שירי לך בנשיקה, ולא נשכח את שירה ויפים של... גבי שושן, פשוט תרגומים נפלאים. כן, הם מהודקים מאוד, זה נכון. מהודקים, והאוזן שרגילה לשמוע את המקור, אם אתה תבין על מה אני מדבר, התרגום, זה כל כך קרוב, זה לא תרגום הרי, אבל הרוח נמצאת, ואתה יכול להבין מין תרגום בין השורות שלא מפריע לך לשמוע את... שזה לא תרגום, אלא אתה בטוח שהוא נכתב בשפה העברית. כן, המקור נשמע לך זר. ואחד האוספים הנפלאים שלי, שלצערי לא כל כך משמיעים אותו, זה האוסף שירת החגים שכתבתי עם טוני הלפמן, המלחין הנהדר, זכרו לברכה. אז אנחנו נשמיע כאן עוד מעט, למה לא? בשמחה רבה. אנחנו אמנם לא בחג, אבל אנחנו נמצא שיר שיתאים לרוח הערב הזה. אתה יודע מה? בוא נשמע עכשיו, אם כבר מדברים על משהו ברוח יוון, או שיר נהדר שהלחין יאיר קלינגר, לזמר תימני. אני בכוונה מדגיש תימני, כי הוא נתן כהן, ונתן כהן של הנשמות הוא לא התימני, אז רק כדי להבדיל ביניהם, שיר ברוח הנכונה. נזכיר את השיתוף פעולה שלך עם נתן כהן לאחד משיריך ה... נכון, אחכה לך, אז לא יודע אם אנחנו נחכה לו היום, אבל אולי נגיע אליו. מותר להזכיר. נכון, בהחלט. אם הסתיו היא קשת מעליי, הצבע זהב את שחור ימיי. אם היא חורף לי שערה, ובליבי היא בערה. בטא היא אביב לי עננה, מקוטרת מור ולבונה. בית שם היא שלה. נערה עוני ושנה ואור חמה ולבנה אליי תשוב יפה ונבונה ברוח הנכונה נערה שדה וגינה אולי דרדר או שושנה תשוב, תשוב לי מעונה ברוח הנכונה אם השחר התללים בגי זריחת היום בשתי עיניי ובצהריים בהירים תשוב מתוך שיר השירים
ובערב היא כוכב ראשון, מדליקה בי עין ואישון. ליל רב יד בתוך יד. נערה עוני ושנה ואור חווה ולבנה, אליי תשוב יפה ונבונה ברוח הנכונה. נערה שדה וגינה, אולי דרדר שושנה, אליי תשוב, תשוב לי מעונה ברוח הנכונה. רשת בית של כל ישראל בחצי הלילה, האורח שלנו דודו ברק. לדעתך נתן כהן זיהה את קולו כאן? אני לא בטוח. אני אתה רוצה שאני אענה? לא, בוא נניח לזה. לא משמיעים את זה, אז הוא כנראה שכח. זו סיבה אחת, אבל האזנתי לשירה, זה ממש לא נתן כהן שאנחנו מכירים. אכן, זה נתן כהן אחר, נכנס לחדר בחור גבוה, תימני כזה שזוף. טלטליו לפניו. לא, בלי טלטלים. מה, בלי? לא. דווקא נראה לי ג'מייקני כזה. נכון, נכון. אתה יודע שהוא התארח כאן עם הרכב שנקרא הנשמות האבודות. האבודות, אוקיי. אני רואה שהוא מתקרב לנתן כהן המקורי, בוא נקרא לו. אוקיי, בוא נעבור הלאה. נכון, למה אנחנו עוברים עכשיו? משהו על מה דיברנו? או שבכלל לא הצעתי לך איזה שיר? לא, אתה הצעת, ואני אגיד לך בדיוק מה אתה הצעת. אנחנו הזענו עכשיו שיר ברוח הנכונה. נכון, נכון. עכשיו אני רוצה, תשמע, אני מבקש להשמיע את רינת גבאי בשירה הראשון. אתה יודע שהיא הוציאה שיר ממש לפני כמה ימים, באלה הימים, שיר חדש, אחרי שהיא שנים נשבטה בכסמי הילדים, והיא בעולם הילדים, והיא אמרה, זהו, עכשיו אני רוצה, וזה מאוד קשה, אתה יודע. אני יודע, ודאי. מקטלגים אותך, ואתה צריך לצאת אחרי שנים, ובעצם... זמרת פנטסטית. להזכיר להורים, רגע, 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 אני התחלתי בכלל... אבא שלה התקשר באחד מימי הפסטיגלים המאוד מאוד קדומים, התקשר אליי ואל נורית הירש, והזמין אצלנו שיר. וכתבנו לה שיר שנקרא בו אהובי. פשוט שיר תמים תמים של אהבת נער ונערה. עכשיו, הלחן הוא כמו של שופן או של שוברט, איזה ליד של שוברט. תקשיב לו, לחן קסום של נורית, ובוא, בוא, בוא פשוט נשמע.
נכון. זמרת נפלאה, כמובן. נכון, גם לחן נהדר. אהבה למוסיקה, לכתיבה, מאיפה קיבלת? שמע, תסתכל למעלה, לשמיים, משם. אני כבר סיפרתי את זה וכבר חושבים שאני קצת מטורף. תשעמם אותי. אבל פשוט גרתי בחולון לאחר שעברתי מירושלים האהובה. באבונותיי, הוריי גררו אותי לעיר היפה, הנחמדה, אלא שפשוט הקשר שלי הוא לירושלים. ושירתתי בגלי צהל, קמתי באיזה בוקר, בקומה השישית, בחלון, אני רואה יד נעלמה שקופה, חודרת בעד החלון, נוגעת בראשי ונעלמת. אני לוקח את נייר ומתחיל לחרוז. שיר ראשון שנקרא סדרת עלומי, כבר אז גבוה גבוה, מאותו יום לא חדלתי לכתוב. פשוט בטירוף שאין כדוגמתו, ואז הלכתי כבר להשכיל, ללמוד ספרות עברית, פרוזודיה, זו הייתה השתלמות שלי בעיקר בשירה, וקראתי את כל הספרים שאפשר בעברית, גם בשירה, גם בפרוזה. אבל עורך כבר הבחינו בגיל צעיר בכישרון המובטח. אני ציירתי ואני רקדתי אפילו אצל מיה ארבעתובה. אתה למדת בלט, נכון? בלט אצל מיה ארבעתובה. והייתי אצל יואב אשריאל, ריקודי עם, ועסקתי בהמון תחומים. גם לקריינות ולעריכת תוכניות הגעתי, גרפיקה למדתי וכו' וכו'. אבל התפיסה... חליל... התפיסה באותן שנים של ההורים הייתה מקצוע, בטוח, משהו, אתה יודע, ללכת, ולא ניסו להסיט אותך לאפיקים אחרים? ודאי. למה למדתי באוניברסיטה ספרות? קודם כל, באמת מאהבה, אבל אמרתי, בצד זה אפשר להגיד להורים שאני יכול להיות מורה לספרות בכיתות י' א' י' ב', אכן אני כזה, הוכשרתי לתחום הזה, אבל מיד הגעתי לכל ישראל, אל דרור עליה המתוקה שלנו, שהחזיקה אותי בחוזק יד, עם דליה חורש, האחת והיחידה, וזהו. אבל כשבנך אופיר ברק, שאנחנו שומעים את קולו כאן ברשת ב' כתב כל ישראל, פנה לתחום, אתה חזרת על המשפטים של עורך, או אמרת, זו תקופה אחרת, זה משהו אחר. עודדתי אני... אותו... באשר ילך אלך. כי? אני אחרי שלושת בניי, הם ילדים תבוניים, חכמים, ילדים טובים. אני מאותם הורים פולנים שאגיד את זה כשאפשר להגיד את זה. אז אתה פחות מוטרד כשהרענו נגן ג'אז? לחלוטין לא מוטרד. מדוע? כי הוא הלך בדרכו. אבל אתה מכיר... הוא לא סיים אפילו את הבגרות. אבל הוא... אתה מכיר את הקשיים במקצוע, ואתה מכיר את הדרך הקשה... והוא מתפרנס יפה מאוד בארצות הברית, והוא חי ועומד על רגליו, תודה לאל, ומצא את עצמו, והוא קסום, לא פחות משני אחיו. האמצעי למד... בואו נקפח את ינאי. ינאי, האמצעי, שעכשיו מחכה לבנו הבכור, התחתן לא מזמן, והוא פיזיותרפיסט, למד... 4 שנים בפינלנד הרחוקה, פיזיותרפיסט למופת, כבר שנים רבות. כך שכל שלושת בניי מתפרנסים בכבוד רב, ילדים טובים, הורים טובים, ונקווה לטוב. בכל רעיון איתך אני שמתי לב שאתה תמיד חוזר והדגש הוא על המערכת יחסים דווקא עם אמך. הסיפורים הם תמיד פונים אל האם, ואני... פחות לאבא, ואת אבא אהבתי אהבת נפש. ידיד הנפש האמיתי שלי היה קרובים? אבא. מאוד, מאוד מאוד קרובים. אבי היה איש סודותיי האינטימיים ביותר לאורך כל חיי. אמא הייתה יותר איש הרוח, למרות שאבא היה משכיל ממנה, גמר פה את לימודי המשפטים, ואז היית צריך תואר שני, נבח הגיע מקרקוב, מהאוניברסיטה היגלונית לאוניברסיטה העברית, ונכשל 4 פעמים בתלמוד, מה לא ולתלמוד. אמא שלי באה מבית חסידים, מפולין, עיר שמשל, והיא למדה כבוד בת מלך פנימה בבית, הייתה אשת ספר, היא קראה ב4 שפות עד יומה האחרון, עד גיל 90. ובאמת השיחות, הם שניהם היו אנשי ספר. הלוואי שאני הייתי בשנים ההן קורא כמו שהם קראו הם היום. הם הספיקו לראות בהצלחה שלך? ודאי, בטח, בטח. ואבא פרגן בצורה בלתי רגילה. עם אמא היו לי שיחות
מסוג אחר. לא רק שיחות, אני קראתי באחד הסיפורים, באחד הרעיונות שלך, שאתה אומר שאתה הולך עם אמך ברחוב בן יהודה. אתה אומר, הייתי... לא, ברחוב עזה, ואני רואה את לאה גולדברג. לא, סיפור אחר. אתה אומר, הייתי אולי בן 5, פורים של שנות ה-50 בירושלים. נכון. ואני נשבטתי מאוד בסיפור הזה, גם כירושלמי וגם בהזדהות שלך. אתה אומר, קור כלבים בחוץ. קור כלבים זה ביטוי ירושלמי. ירושלמי, נכון. לא אומרים את זה, גם לא בצפת. נכון. זקני צפת לא מכירים את הביטוי הזה. אתה אומר, קור כלבים בחוץ, ואנחנו מטיילים, אנחנו מגיעים, גם את זה יבינו רק הירושלמים, לכל בו שוורץ. ואתה עומד מול חנון רבה, מסתכל על בובות מחופסות על קרוסלה, והנפש שלך יוצאת עליהן. רבע שעה, חצי שעה, החובות מתרוקנים, ואמא אומרת, די, הולכים, מה שכל הורה יגיד בעצם. ובסוף היא רואה שאין דרך, והיא אומרת, זהו, צריך ללכת, ואתה אומר, אתה עומד שם ובוכה, ועד מעלה הרחוב בן יהודה, ולמחרת היא שוב לקחה אותך לראות. כנראה היא הבינה שמשהו בתוכך מקונן וחייבים לחזור לשם. תקשיב, זו מערכת יחסים מאוד מאוד ככה, שקשורה בעבותות. נכון. נכון, היא הבינה לרוחי, ואני הייתי ילד של צעצועים, ילד חושני מאוד. יכולתי להסתכל על פרפרים שעות, על פרחים, למסגר לי במסגרת קטנה, אובייקט, איזה באמת ציור, תמוניה קטנה, ולשבת עליה שעות. הייתי מחזיק, היא סיפרה לי שהייתי מחזיק חתיכת נייר שציירתי עליה, חתיכונת, ממש פתק, מחזיק את זה בין שתי האצבעות, האגודל והאצבע, והפתק מן הסתם היה נופל. וכשהפתק הזה עבד, חוישך בדנך, פרס. מה שנקרא, חושך בלילה. אבל עושה רושם שכבר אז, כילד בן 5, כבר התחילו אצלך ניצני הכתיבה. נכון. משום שאתה מדמיין כילד, וזה נשמע משהו שאולי יצא ממך אחר כך. כן. מאוחר יותר. כן, אני נשבטתי במילים הגבוהות, במילים יפות, מעליי גר שלמה צמח. וכשהוא אמר לי פעם ראשונה, הייתי בן 6, קרא בני ותרבה דעת, אז זה באמת, שם הייתי, תקוע במילים הגבוהות. היום אני הרבה הרבה יותר פשוט, משתדל לפחות. בתחילת, כן. את הקטע הזה לדעתי יחתום הכי נכון השיר, אמא תשח. אמא תשח. שאתה תספר עוד אותיו. אמא תשח זה שיר שכתבתי במסגרת שירי חגים לרונית אופיר, עם המלחין המופלא, המנוח טוני הלפמן. שיקר. איש יקר, נהדר, מלחין בחסד עליון. חבל שהוא לא התחיל קודם לכן, הוא התחיל, רק שאני לא הכרתי אותו. הוא כתב להרבה מאוד בתי ספר שהוא עבד איתם, מקהלות וכולי, בוגר אקדמיה, גם ברומניה, גם בארץ. מורה למוסיקה. מורה למוסיקה. וכתבתי במסגרת אותם שירים, פשוט מצאתי לנכון להשחיל שיר על אמא שלי, לשירי יום העצמאות ויום הזיכרון. ואימא שלי נפטרה בהי באייר, ב8:30 בבוקר, בהזמנה. היא הייתה חלוצה בעלייה החמישית של ארץ ישראל, והשיר נקרא אימא תשח. אני חושב שאתה תהיה הראשון שמשדר אותו. לא, אנחנו נשמח, אני לא בטוח. לא, אני חושב שאברהם זיגמן שידר את זה, ואולי אצל מישהו נוסף. רונית אופיר, המילים שלך דודו, הלחן של טוני הלפמן, כולנו מכירים את אופרה הלפמן, אופרלה. אופרלה. הכירתנו שהיא אתה אולי מאזינה עכשיו. אתה מזכיר כי אופרה דווקא נותנת את הבמה לאישה, והיא צודקת. אז אנחנו מקווים שהיא מאזינה ונהנית. תשח שלי, אמא תשח, נולדה בפולין בראשית המאה שעברה. אמא תשח שלי, שמה התברך, ברחה מן התופת, ברחה מימי הגזרה. חלוצה משוחררת ובנתה מדינה לתפארת ובתוכה משפחה קטנטנה בימי מלחמה ראשונה. אמא תשח שלי, אמא תשח, איתך ואלייך, אותך לעולם לא אשכח. אמא תשח שלי,
אותך לעולם לא אשכח. פעימת השח שלי, פעימת השח, ילדה שני בנים במחסור ביתמות עגומה. פעימת השח שלי במזרח, הייתה כמו הרוח בימי עצמאות ותקומה, כמו הדגל על תורן גבוה ונורת הקנים והתוהר, כמו עלי הזיתים שסביבה עם האם רחומה וטובה. עם התשח שלי, איתך ואלייך, אותך לעולם לא אשכח. אם אתה שח שלי, אם אתה שח, איתך ואלייך, אותך לעולם לא שח שלי, אמא תשח, עמדה בגבורה במשימות החיים כל כולן. אמא תשח שלי, נפש מלאך, השאירה לי ארץ, השאירה לי בית מוגן. וכשתם לה אחרון אביביה, בראשית שנת 90 לחייה, ביום ה' באייר הסמלי, התייתמתי מאמא שלי. אמא תשח שלי, אמא תשח, איתך ואלייך, אותך לעולם לא אשכח. אתה יודע, אני רואה את אח שלי יושב על הספה, אחי זכרו לברכה, קטרי, קטריאל, שהלך לעולמו לפני 3 שנים, בן 68. אני רואה אותו יושב על הספה, שומע את השיר הזה לראשונה, ופורץ בבכי, ואת אחי מעולם לא ראיתי לבכות. גם בהיותו ילד, הוא עצר את עצור, הוא תמיד היה עצור, הוא היה גבר כזה, איש שלא בוכה. והוא פרץ בבכי נוראי. אני הייתי קשור אליו קשר באבותות, קשר בלתי רגיל, בעיקר בשנים האחרונות שלנו. היו בינינו חילוקי דעות וריבים, היינו ילדים שונים, היה פער של 4 שנים, בעצם 5 כיתות הפרידו בינינו, כי הוא הלך בגיל 5.5 לאלף, ואני בגיל 6.5, לא משנה, אבל הזיכרונות, היכולת לדבר בפולנית משובשת ומצחיקה, להיזכר בכל מיני תמונות מן העבר, זה רק עם קטרי. השיחות רוצה... שלכם היו שיחות שמנותקות מהמקצוע שלך, היית משתף לא, אותו? לא, לא, הוא היה מוסיקלי בצורה בלתי רגילה, הייתה לו אוזן, אני חושב, שמיעה אבסולוטית, והוא מאוד מאוד העריך אותי ואהב את שיריי. יכול להיות שהייתה שם קנאה, אני לא יודע. כשאתה כותב שירים, מי הראשון שאתה מראה לו את הרף, את הסקיצה הראשון? כשכתבתי שירים לראשונה, הראיתי ליעל מי שהייתה אשתי, ומי שלעולם תהיה אם בניי וחברתי המאוד מאוד טובה ואהובה. הייתה ביקורתית? הייתה לה אוזן קשבת גם עם אסתטיקה, תרבות דיבור, האזנה. מתאימה לך. התאימה לי מאוד בקטעים האלה, בוודאי ובוודאי. מאוד קשה
להאזין, לתת חוות דעת למשורר, לפזמונאי, לכותב, משום ש... מדובר באנשים רגישים, ואתה סופר, סופר לא. דופר אובר. אז תראה, היו לי כמה תחנות. איך אפשר לגשת אליך ולהגיד, דודו, השורה הזאת, שום דבר. היא לא מתחרזת לי טוב. תיקונים בחצר, אדוני. אתה זוכר את השלט הזה? אצל הסנדלר והנגר באותו רגע. כן, באותו רגע אני עובד. אבל אתה טיפוס שעלול להגיד לא רגע. לא נעליו. אני להפך, מלכתחילה אני אומר לזמרים מולי ולמלחינים. תגיד. רק את האמת. רק את האמת, ואני אעבוד 20 בפרך. כן? ובלבד, איזו שאלה. כי יש הרבה שאומרים, אני as is, אדוני. לא, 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 ממש לא. כי אתה יודע, אומרים, זה לא יושב לי טוב, אני שר, זה לא השירים האלה. תראה, התחנות הגדולות בחיי היו שלמה צח, של אילן ואילנית. אגב, אנחנו לא ישמענו את אילנית. זה לא בסדר, אני ראיתי את רשימת השירים שלך, ואילנית חייבת במה. חייבת להיות פה בגדול, נכון. גם את אורי פיינמן. היא התארחה כאן ופרגנה לך מאוד. גם את אורי פיינמן לא ישמענו, ואנחנו מיד נמצא, פשוט אני הבאתי את רק את אוסף שירי האהבה, ולא מצאתי את אילנית. זה בסדר, זה ברור. נשמיע את ישראלית, מילנית. אבל רגע, עוד שנייה על הביקורת, זה מעניין אותי. כן. היו זמרים שידעת מראש, חייך וחיי, ואמרת, אני לא משנה שם שורה, זה פשוט יושב אחד לאחד. פתאום רק שלא תהיה, יבוא לי הטלפון הזה עם התיקון. עם הרצון לתיקון. לא, היו מקומות, היו... כשהייתי צעיר מאוד, התווכחתי קצת לזה, אבל לא... יש גם אומנים לא קלים. הבנתי שיש לי עסק עם עולם הבידור. אם אני רוצה ששיריי יתקבלו, חביבי. תתקפל קצת. אכן כך, אבל לעולם אל תתפשר. כלומר, אם אתה כותב ברובד מסוים, תישאר שם. אתה יכול לשנות מילה למילה פשוטה יותר, עממית יותר, נגישה, תשאר במקום הראוי לך. וכשמשורר או פזמונאי או מבקר, היה מבקר את שיריך כבר? אז בואו לא נדבר על הנושא הזה, כי היו כמה וכמה שהתאחזרו אליי. אנחנו חייבים גם קצת צהוב, אבל אי אפשר כל הזמן אופטימיון זהירה. אני לא קיבלתי כל כך, לא כל כך ליטפו אותי בראשית דרכי. מי, בושס? לא, עזוב, די, בואו לא נעלה שמות, כי זה באמת שייך לעבר מאוד מאוד רחוק, אבל זה לא היטיב איתי, בהחלט לא, וזה גרם... מה, אתה חושב שכשזמר יוצר, קורא ביקורת מסוימת, אז זה משפיע עליו, לא לבקש ממך ש... בטוח, איזו שאלה. מה, לא? לא, אני חושב שאם... היום אולי לא, כי יש כל כך הרבה טוקבקיסטים שמתקיפים את המבקר, שכבר הייתי קובר את עצמי בתור מבקר. לא, אבל אני עכשיו, אני אובייקטיבי, השירים מדברים בעד עצמם. נכון. והשירים שאתה חתום עליהם, אם דעת יחיד של מבקר או מבקרת אמורים לשנות לבועז שרבי לא לקחת שיר שלך, זה נשמע לי תמוע. אז הבעיה היא שם. נכון. כן. טוב, אנחנו, אתה יודע מה, אתה רצית? לנו, לא, לא. אוקיי. אתה תקפיץ שם את התקליט. שמחה. בוא נמצא עכשיו את ישראלית של אילנית, שיר שלא ישמיעו הרבה, אבל הוא שיר מאוד מאוד יפה בלחן של... יש לנו טכנאי שמעוטט על הזמן. יותר זריז מלינקטון. יש לו כבר את השיר. אוקיי, יופי. הלחן של תומר הדדי. בואו נשמע את אילנית. סטמלר, תודה. על כתף החרמון ברוח הגלילית אני ישראלית בפרדסי לימון תפוז ואשקולית, אני ישראלית. בבית קפה קטן על כוס גדולה של גזר, כשבתוכי שירי תשח עודי חורזת, אני ישראלית. מעל בימות עולם, בהופעה לילית, אני ישראלית. כשיש בי צחוק רחב וגאווה חילית, אני ישראלית לאור נרות החג ביום פקודה או אבל בהישמע צפירה עולה חליל או נבל אני ישראלית ישראלית בלב ובנשמה בשפת אמי וגם בשמי בחלום המולה כללית אני ישראלית הבית
היית במטוס עם שיר תקווה קליט ישראלית עוד מציירת בעיני רוחים שמיים ואלוהים אחד ומלאכי כנפיים אני ישראלית נושאת שירי מחל למושבה גבולית אני ישראלית לפי תפילת שלום כחולה כמו טלית וואו, כאילו גילינו את השיר מחדש, והמילים נפלאות, וגם הלחן לתומר הדדי. נפלא. והמשחק כאן בין מז'ור למינור מאוד ואילנית, יפה. אילנית, אילנית, האחת והיחידה, ושלמה צח המתוק שישאר לי לנצח. הוא בעצם כמעט גילה אותי. כן? כן, שלמה היה שכן שלי בחולון, בית על יד בית, ויום אחד הוא הגיע לגלי צהל, והוא אומר, רגע, אתה לא שכן שלי? ואני אומר לו, כן, ואני גם כותב פזמונים. וכך זה התחיל. יפה. יפה. בוא נשמע את אורי פיינמן. לא שמענו אותו עוד הערב. עשיתי, כתבתי לו פרויקט שלם שנקרא לך בנשיקה, שירי שנות ה-60 של אמריקה, שירת האהבה. בוא נשמע את לך בנשיקה, אורי פיינמן הנהדר. Thank you.
זה כאמור רועי פיינמן, אבל חלום בתוך חלום. נכון, חלום בתוך חלום. תקשיב, במסגרת התרגומים האינסופיים שלך, אתה מותר לך גם לפעמים להכניס חלום בתוך חלום. בשעה הזאת בטוח. נכון. אנחנו כבר גולשים בשעה הזאת, אנחנו כבר מזמן ביום שישי. אתה יכול לתת לי איזה תיאור קצר, איך אתה מקבל את השבת? האם הנכדים מגיעים, הילדים, מי שנמצא בארץ? את השבת אני מקבל לבד. רק בשבת עצמה אנחנו נפגשים, המשפחה כולה, או אצל הורי קלתי, או בביתו של אופיר, או שהם מוציאים אותי לטיולים קצרים, ככה בסביבות ירושלים. בדרך כלל אני אוהב את היום שישי שלי בשקט, להישאר לי בבית. אני משחרר את המטפל שלי, סנטוס הנפאלי, לדרכו, ואני נשאר לי בשקט עם ספר טוב, עיתונים וכו'. ומעגל חבריך הם מהמקצוע או לאו דווקא? גם וגם. Okay. יש לי כמה וכמה חברים שאנחנו נפגשים, בתי קפה, מסעדות, פה ושם אני מגיע אליהם, הם אליי וכו'. אוקיי. Okay. עכשיו אנחנו נשמע כמובן את מירי אלוני, בלעדיה ובלי נורית הירש, באהבת איתמר בן אבי, איך. ברקת באורפי שוב יעבור איכה דיברה האהבה של פעם בעיר ירושלים איש טהור טהור אהוב אהב כאב כאב בזעם וזהו דבר אהבתו עולה בלהבה אשר שמעה נסיכתו לאה האהובה את לאתי אהבתי למרות רצונה מי ייתן יכולתי לסור לי מעונה אני אוהב אותך כל כך אני נושק אותך כל כך לו אהבתי נילאתי חיי לך ומותי לו אהבתי נילאתי חיי לך ומותי והוא אמר לה את שוכנת בלבבי וצר עלי ביתה ותשוקותיה חתם בלהט איתמר הוא בן אבי שלוש שנים בחו בחה אליה ביקש לשים קץ לחייו באקדחו הקר ושר לנחל דיבותיו ושר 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 את לאתי אהבתי למרות רצונה מי ייתן יכולתי לסור לי מעונה אני אוהב אותך כל כך אני נושק אותך כל כך לו אהבתי נילאתי חיי לך ומותי לו אהבתי נילאתי חיי לך ומותי אמרנו רן אלירן וואלה כן שומעים אותך כן, כן, אנחנו נדבר על רן אלירן ועל נחום איימן ועל שיר געגוע רחוק, אהבה מאוד מאוד תשוקה לאהבה ישנה. שאומרים רן אלירן, יש הרגשה שזה שיר ישן, אבל ממש לא. שיר חדש חדש עם געגוע לאהבה של אי פעם. את היית קלנית בשדה הרחב, את היית לי פרפר ילדותינו, וצופית על ענף הגומת מרחב החירות השמורה רק לשנינו ואהבתי אותך אהבה ראשונה ונשבתי בקסם עינייך את היית אהבת ילדותי הקטנה אהבת אלומי אלומייך והיום זה היום איך הגעת עד הלום היית או חלמתי עלייך ואולי לא היו הדברים מעולם ואולי עוד אשובה אלייך ואולי עוד אשובה אלייך ונותר בתוכי געגוע רחוק זיכרון אין מתוק לי ממנו בעוברי לעתים בשדה הירוק הוא חוזר ולפתע איננו
ותשוקה עמוקה והיא עולה לדקה משתלטת עליי לעת ערב עם שקיעת החמה והיא עולה מועקה על ליבי היא מונחת כחל אנחנו לפני סיום דודו ואני רוצה להגיד לך שהיה ברור אבל היה מאוד נעים במחיצתך ולפעמים רציתי רגע לעכב את השיר כדי לזכות בעוד כמה משפטים שנשמעים רק מפיך. בהגיה, בהרי החדשות ועיקרן תחילה, wishful thinking. אתה יכול ממש להיכנס ולעשות את זה. כן, was haste. עשיתי לך קצת געגוע חזרה לרדיו, לעריכה לשירים. אני תמיד מתגעגע, אני איש שמתגעגע, באשר אני אתגעגע. ונחתום ממה שדיברנו עליו. חבל קודם כל שגמרנו עם השיר ההוא, אבל אין ברירה פעם אחרת. אתה תבוא שוב. כן, האיש מן החלום. כן. נסיים עם ירדנה ארזי, בלחן הנהדר של יאיר קלינגר, האיש מן החלום. לילה טוב. רגע, עוד מילה אחת. יש עוד מילה? כן, בכיף, מילה קטנה, קטנה, קטנה. נו. תמשיך לכתוב, ותמשיך עם הגישה הנעימה שלך לבריאות, טוב, והעיקר, דה. כמו שסיכמנו מקודם, העיקר, שורה תחתונה זה בריאות, הבריאות. בריאות, בריאות, בריאות ועוד פעם. אמן. שרה בן יהודה בהפקה, טכנאי שידור יהוד סטמנר, כאן פררה, בשבוע הבא חמוטל בן זאב, אפרון תהיה כאן. מסור לדש, נשיקה ממני. הנה, היא כבר קיבלה. לילה טוב לך. לילה טוב. בלי מענה ובלי דבר לא פגעו